שנה לא כל יום, אבל יש רכז אחד. שאנחנו רוצות להגיד לו משהו. יס! אז כבר סוף שנה. זה זמן שחושפים או לא? אז איפה הכרנו? זוכר את זה? ואת זה? וואו, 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 וואו. זוכרת הפעם האישה היינו סבבה? מה אנחנו יכולות להגיד? יש לנו פשוט את הרכז, זוכר את זה? זוכר את זה? מה אפשר לומר לרכז שזוכר את זה? זוכר את זה? ביום שאימצנו את אפי אני בעצם ידעתי שאתה זוכר את זה. איפה אפי? זוכר את זה? כמו כל צוות, יש לנו את ההומור האישי שלנו. איך אתה אוהב שאנחנו עושות לך כזה BAM! טה-טה-לה-לה-לה. והיצקים תמיד וואו. היצקים הם וואו. 11 חודש ביחד זה לא פשוט, רון. תאריך אותנו. ודליה, אתה זוכר? וואו, איזה כיף היה עם דליה. עברנו תקופה ארוכה ביחד. אתה לימדת אותנו מה right, מה רון, right, רון, right, רון, מה right, מה רון, מה right. מה תמיד אנחנו אומרות לך כשאתה עושה משהו מוזר? What the fuck, man? גם אם היית מתעקש, אתה נורמלי, היינו אומרות לך What the fuck, man? What the fuck? בום, והיית מבין. למה? זוכר את זה ואת זה? אם אתה זוכר את זה ואת זה ואת זה, אני מביאה לך מה שאתה רוצה. אם אתה לא זוכר את זה ואת זה ואת זה, אני אבין. כשאני רואה אותך רון רכז עיקר, אני חושבת זקן, זקן! אם הייתי צריכה לחשוב על תכונה הכי חזקה אצלך, אין לך רישיון. אין מצב שזאת התכונה הכי חזקה אצלך. אתה רגיש! יס! מצחיק! נכון! עם סקס אפיל! goddamn right! עצקוץ רון, מה נגיד לך? אנחנו אוהבות את החיים, אנחנו אוהבות אותך, אנחנו מתגייסות, מפסיקות לעשות את השטויות האלה. תפסיקי לי למשוך! הנה גם קשרתי את נטע. ביי! חמודה, יהיה לה כיף פה. אני באה אליך. נראה לך! בואי חמודה, התחיל גשם, בואי. רון דרטה!